שלום, אז הרבה שואלים אותי איך נראית בעצם התפילינית, אז בואו נראה לכם. אנחנו פותחים את זה מפה, זה מגיע עם ניילון, אנחנו מפתים את הניילון. יש פה מיכל שפותחים אותו ככה, יש פה מראה בפנים, זה אטום. פה אנחנו מכניסים בעצם את התפילין, ומכניסים את זה לפה, סוגרים. יש לנו פה מקום לטלית, גדול, מרווח, כמו שצריך. סוגרים את זה ככה. ולפני שסוגרים, יש לנו פה מקום לתפילין. סליחה, לסידור כיס. סוגרים. שני הצדדים. רצועת נשיאה עבה, ארוכה, אפשר להגדיל אותה. וללכת עם זה לאן שרוצים, חיילים, טיולים, או כל בן אדם שרוצה לשמור ממש על התפילין שלו, שלא יקבלו מכה. וגם ידית נשיאה. שיהיה לנו יום טוב.